אהלן סגי, סרטון הדרכה הרשמי והמפורט שאני אכין. אני רק מכין את זה עכשיו ככה בקטנה בשבילך כדי שתוכל להזין תכנים. אז בוא נוסיף קטגוריות כמו מבצעים, שאתה רואה שזה נפתח ככה וזה. נתחיל מלהיכנס לפן הניהול. שם משתמש וסיסמה שלך, זה כרגיל. אתה מוסיף עמוד, נותן לו את השם שאתה רוצה, איך שאתה רוצה, למשל עמוד לדוגמה, מפרסם אותו, אני פותח פה בצד למעלה בינתיים את העניין. כדי שהוא יופיע בתפריט העליון או בתפריט הצדדי, אנחנו צריכים לגשת פה בפאנל ניהול לעיצוב תפריטים. שים לב שיש לך פה סייד, זה אחראי על תפריט צד, רואה שיש פה רק מבצעים, והמיין. אני עשיתי את זה ככה שהמיין יהיה כאילו כפתורים מרכזיים באתר, צור קשר וכאלה, והסייד יהיה כל הקטגוריות. אז בתוך סייד אנחנו צריכים להוסיף את העמוד הדוגמה שלנו, רואה? להוסיף לתפריט, הוא יתווסף. שמור. עכשיו נרענן, רואה איך אתר טס דרך אגב, הנה עמוד לדוגמה. עכשיו כדי להכניס לתוכו קטגוריות כאלה, אנחנו הולכים פה בצד ימין הגדרות Q&A, וכשאתה מגיע לכאן, לא סליחה התבלבלתי, איפה זה נמצא? הנה, סליחה, התבלבלתי, הנה זה פה. זה בתוך משהו שנקרא פאקוז. אוקיי, שים לב שיש לנו פה קטגוריות, פאקו קטגוריז. תפתח קטגוריה חדשה, הקטגוריה שיצרתי בינתיים עם מבצעים. זה ממש כמו פוסטים. וניתן קטגוריה חדשה, חדשה נגיד, כתבתי. לא משנה מה. את קטגורי. הנה היא התווספה, אתה רואה? יופי. עכשיו אפשר להוסיף לתוכה פוסט חדש, לתוך הקטגוריה הזו, שהוא יהיה ייחודי לעמוד הדוגמה. נגיד דוגמה כלשהי. טקסט, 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 טקסט. תזכור לשייך אותו לחדשה שיצרנו, ללחוץ לפרסם. בוא נוסיף עוד אחד, פוסט חדש. אנחנו עכשיו יוצרים בעצם את הטאבים האלה, שנפתחים. עוד אחד, נקרא, עוד אחד, נוסיף טקסט, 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 אתה יכול להוסיף תמונות, מה שאתה רוצה, נוסיף אותו לחדשה, נפרסם, אוקיי, אחלה, עכשיו רק בוא נכניס אותו לתוך העמוד, שיופיע, נלך שנייה לעמודים, ממש כמו במבצעים, רואה? זה מה שאתה צריך להעתיק. עשיתי העתק. הולך רגע לעמוד שלנו, שנקרא עמוד הדוגמה. פשוט מדביק את זה. אבל השם של הקטגוריה, שנייה רק ככה נזכר, קראנו לו, זה בתוך קטגוריז, קראנו לו חדשה. אז בוא, אז לאספורט צריך להיות במקום מבצעים, צריך להיות חדשה. זהו, בוא נעדכן ונראה את זה בעמוד לדוגמה שלנו. הנה עובד, רואה? עורץ, גדל, מחליף ביניהם. זהו, זה הכל פשוט. אז כך מזינים פה תכנים. כמובן שאני אעשה להם סרטון ככה מפורט ככה עם הרבה הסברים ואיתי וזה, אבל לך עשיתי אחד מהיר כדי שיהיה לך בזריזות.